דנקנר הורשע בהרצת מניות. הוא העלה באופן מלאכותי את הערך של המניות של החברה שהייתה בשליטתו. כשחברה נסחרת בבורסה, כל אחד יכול לקנות את המניות שלה. המחיר של המניה נקבע בהתאם לביקוש ולהיצע. אז איך מריצים מניות? מזרימים או הרבה ביקוש או הרבה היצע. בפברואר 2012, חברת IDB בשליטתו של דנקנר נמצאת בקשיים. דנקנר מחליט על מהלך של הנפקה כדי להזרים כסף לתוך החברה, וכדי שהמהלך הזה יצליח, הוא קצת דוחף את מחיר המניה. דנקנר משתמש באיש שוק ההון איתי שטרום, שקונה מניות של IDB בכמויות נכבדות מהבורסה. דנקנר גם דואג לממן את הפעילות הזאת, בשתי דרכים. אחד, הוא מצלצל לפקידים בכירים בבנק, ודואג שיסדרו לו הלוואה. הדרך השנייה זה הפנייה לאותם חברים, אנשי עסקים שרכשו מניות משטרום, כששטרום לוקח את הכסף ורץ לקנות עוד מניות בבורסה. קחו לדוגמה את התכתובת הזאת בין דנקנר לבין איש העסקים יוסי ויליגר, אז בעל השליטה בחברת ויליפוד, כמה ימים לפני ההנפקה. דנקנר, תודה על הבוקר, יכול להגדיל דרך איתי? ויליגר עונה לו, הזמנו 5-6 מיליוני שקלים בהנפקה, אתה מעדיף שאני אקנה ממנו בשוק, ודנקנר עונה לו, אם אפשר, זה מאוד יעזור. אתם קניתם מניות של IDB במחיר מופקע. גם אם אתם לא מודעים לזה, קרנות הפנסיה שלכם משקיעות את הכסף בבורסה, הן קנו מניות של IDB במחיר מופקע, כמה חודשים אחר כך המחיר של המניה צלל, והכסף שלכם נמחק. כן, בדיוק.